אליי בן אדם שהכיר את אבא שלי מחברת חשמל. נכנס למשרד, אומר לי, תשמע, מחר הבת שלי מתחתנת באילת, אני רוצה להזמין מטוס שיקח את כל האנשים, לא רוצה אוטובוסים, לא רוצה זה, שיקח את כל האנשים, 200 איש, אמרתי אי אפשר, 2 מטוסים הזכיר, ואני רוצה מחר בשעה 3 אחרי צהריים טיסה מחיפה לאילת, 2 מטוסים שיקחו את כל האנשים לחתונה. אמרתי, עכשיו נזכרת? אבל כן, עכשיו אני רוצה 2 מטוסים שיקחו ו2 מטוסים שיחזירו אחרי החתונה, שיחזירו אותם 2 מטוסים. אני מתקשר להרקיע, הפכנו כל הרקיע. בסוף הגענו למחיר 90,000 שקל. הוא נותן לי כרטיס אשראי, מסכמים עם הטייסים, מביאים אותם הבית, כרטיס אשראי, 3 תשלומים, 90,000 עוברים, והם מתחילים לסגור אותי, אני מרקיע. עובר 3-4 שעות, מתקשר הבן שלו, אומר, תשמע, אבא שלי לא בסדר בראש. הוא נתן לך, תבטל את הכל, הוא לא בסדר בראש, אין חתונה ואין כלום. והחלקתי את כל הרקיע.